לאחרונה רץ סרטון בכל מיני ברשתות החברתיות עם הפנים של מרינה מקסימיליאן בלומין, וזה סרטון שעושה קמפיין בעצם למוצר הרזייה, כאילו היא משווקת אותו. עשו את זה גם איתה? עשו את זה עם מירי. עשו את זה עם כל מיני זמרות וכל מיני כוכבות רשת, רק שמרינה החליטה לעצור את זה והעלתה סרטון בנושא. בואו נראה רגע את הקטע ואז נמשיך. מסתובב כרגע קמפיין שקרי לחלוטין שמשתמש בשם שלי, בתמונות שלי, אפילו בווידאו שקרי שהם עשו. הקמפיין מקדם מוצר להרזיה, מוצר שלא שמעתי עליו בחיים. אז קודם כל, לא להתקרב לדבר הזה, לא לקנות, אין לנו מושג מה יש שם. חוץ מזה, אנחנו נכנסים לעידן שבו הטכנולוגיה יכולה לבוא לרעתנו, אז בואו נבדוק טוב טוב מה אנחנו קונים, כי אפילו וידאו שנראה אמיתי לחלוטין יכול להיות שקר. וואו. אבל אני לא מבינה איך אחרי מירי... זה מלאכותית. נכון, אבל איך אחרי מירי הם ממשיכים לעשות את זה? היא לא טבעה אותם? זה העניין, ותבינו, והכל בטיפול כרגע של משטרה, כן? כאילו, כולם אומרים שיש תמונות והכל, אבל זה... ברשתות, וכל העניין גם עם הבינה המלאכותית, שזה הדבר הכי מפחיד. חרוץ. אנחנו רואים, אנחנו כל הזמן מדברים על זה פה בתוכנית, שאין מגבלות ואין רגולציה, ובסופו של דבר, הנה, זה מגיע למקומות האלה, ויש מלא אנשים פנימיים שיושבים ורואים, וחושבים שבאמת מרינה מפרסמת מוצר הרזיה, שזה משהו שעובד עליה, והיא גם ממשיכה לדבר בסרטון, שכנראה היא כן עוברת איזשהו תהליך, ועושה איזושהי פעילות מסוימת, אבל זה ממש רחוק שנות אור מאותו מוצר שמשווקים, והיא אמרה, אם אתם רוצים, אני בשר ודם, אתם מוזמנים לפנות אליי, אני אסביר לכם, אני אפרט לכם איך זה באמת עובד. איך זה באמת עובד, אבל אל תאמין תאמינו לכל מה שאתם רואים ככה ברשת, כי באמת, אם היא הייתה מפרסמת את זה, אז היא הייתה מפרסמת את זה גם בעמוד האישי שלה. זאת אומרת, אתם רואים כל מיני פרסומים, קמפיינים, תנסו לבדוק רגע בעמוד של אותו אומן, של אותו כוכב רשת. זה לא נכון, אגב, לא תמיד. לא תמיד. לא תמיד. לא, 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 לא. את יכולה לפעמים לסגור דיל שהם מפרסמים אצלהם, ואת לא מפרסמת את זה בעמוד שלך. זה יכול להיות. למרות שאני חושבת שכל סרטונים כאלה שכאילו יוצרים מצב שזה משהו הכי אישי שלך, ותהליך מסוים שאת עוברת, אז ברוב המקרים גם אותם אנשים מפרסמים את זה גם אצלם. בכל מקרה חשוב באמת לקחת אחריות, לשים לב. יואו, זה נורא. יש לומר שאם אנחנו רואים את עודד עכשיו מפרסם משהו של הרזיה, חברים, זה פייק. לא להאמין. העניין הוא שהקו הגבול הזה של תוכן שיווקי שנמצא ברשתות החברתיות, אתה באמת לא יכול להבין את זה היום. ממש. אז זה בדיוק העניין. נכון. גם כשהיא לא מפרסמת את זה אצלה בעמוד לצורך העניין, ורואים את זה בכל מיני מקומות אחרים, שמאמינים לזה. איזה באסה. זה פחד פחדים, עכשיו יקחו אותה ויגידו עכשיו... זה נכון, זה נורא. אתה יודע, יפרסמו דברים שאתה בכלל לא חלמת, וזה ייראה כל כך אמין ונכון. נכון. לך תוכיח שאין לך אחות. זו הסכנה בעצם, זו הסכנה של כל הבינה המלאכותית. סכנה אמיתית. יש הרבה דברים טובים שהיא יכולה לעשות, אבל מצד שני, אין רגולציה ואנחנו לא יודעים איפה הגבולות, ואין מישהו שיאכוף את זה, שזה הדבר הכי מלחיץ. אין אכיפה בעניין. זה גם לא קורה, אגב. גם יש... לא, אבל יש לומר שיש זכויות יוצרים ואסור, גם בכל סרטוני הבינה המלאכותית, אסור להשתמש בדמויות מוכרות. זה אסור. שאלה היא באמת, מי אוכף את זה? זה לא בהכרח אסור. אין כאילו... זה תחום נורא. זה מי שלא רוצה שיתבעו. זה כל העניין, אבל עם המחאה שיש בהוליווד, עם כל השחקנים, הרי אין רגולציה. לא, אבל הם מוחים על זה שרוצים שהם יחתמו שמותר. בגדול כבר עכשיו משתמשים. הם רוצים פשוט לקחת את הכוח לגמרי לידיים שלהם, ולהגיד, הנה, גם חתמתם. אבל בגדול כרגע אין רגולציה, אין שום דבר שיכול לאכוף את זה, מה אני כן יכול לקחת ומה אני לא. יש שם. ועשו את זה כאילו... אני, לפי הבנתי, אני נמצאת בהמון המון קבוצות של AI, הסיפור הזה של זכויות יוצרים, יש זכויות יוצרים על דמות של בן אדם. כלומר, אם אני רוצה עכשיו לקחת את עדן ולעשות איתה עכשיו איזשהו סרטון וידאו, שאגב, זה נורא נורא קל לעשות את זה היום, כן. זה אסור. השאלה היא, האם המשטרה אוכפת את זה? כלומר, זאת השאלה. נכון. האם, ואני חושבת שמרינה עכשיו יש לה חתיכת תביעה מטורפת, ואני מניחה שהיא תנצח. הלוואי שהיא תקבל מיליונים, אמן, אמן, מגיע לה. לא, כי הם עשו את התרגיל הזה מספר פעמים. אם מירי מסיקה או עם כל השאר, כאילו משהו קרה. אנחנו רואים, אני חושבת שזה גם כמעט על אותו קמפיין. זה אותו אחד. זה אותו אחד. פשוט כל פעם אנחנו רואים דמויות אחרות שמופיעות בקמפיין. עוד מעט שם. לא, אני צריכה להרזות מלא, זה לא יקרה. זה מזל, איזה מזל. אל תדאגו, זה לא יקרה. בקיצור, לפקוח עיניים, ויפה שהיא לקחה אחריות גם בעניין, ובאה ועצרה את זה, וחשפה את זה לכל הקהל שלה.